אתה תעשה כיוון גזרת עזה. יש שם הרבה חיבורים, גם אירועים ימיים וגם אירועים קרקעיים. עוד אנשים ועוד מחבלים נכנסים ועוד פרצה בגדר. אני מבין שצריך לראות פה ומהר. יש דיווח על עשרות מחבלים. מוצא את עצמי בדילמה על מה אני יורה, כי יש כל כך הרבה. 2, 3, שם. אתה טס ואתה מריח את הריח של העשן של השריפה, חודר לך לתוך הקוקפיט. וורזון. זה סיפור של טייסת אחת, טייסת מסוקי האפאצ'י 113. וזה הסיפור של תחילת המלחמה, של ההפתעה וההלם, של השעות הנוראיות בהן מערך ההגנה הישראלי קרס לחלוטין. על הקרקע רק כוחות קטנים ניהלו את קרב הבלימה מול חמאס, והם היו למעלה, בשמי העוטף, כמעט לבדם. יורים על אנשים בשטחנו, שזה משהו שהוא לא חשבתי שאני אעשה. אין האנשים. אני לא לבצע על הגג עבור. הערב אנחנו מפרסמים לראשונה את הצילומים האלה מתחילת המלחמה. את מה שראו הטייסים הם לא ישכחו אף פעם. גם לא את ההחלטות שהיו צריכים לקבל באותם רגעים. הצלתם אותנו הרבה פעמים. אני בטוח שבלעדיכם זה היה נגמר אחרת לגמרי. אני מקווה שניפגש בפנים. איפה מתחילה המלחמה אצלך? ואני מגיע כאיש מילואים, אחרי טיול בסוכות, ואני הולך לכוננות של שישי שבת, ואני אומר, אני אנוח. כדי לנסות ולהבין את מה שקרה, צריך להכיר את עמדת הפתיחה. במדינת ישראל יש 2 טייסות של מסוקי קרב. בסוף השבוע שבו פרצה המלחמה, טייסת 190 הייתה בהדממה, וטייסת 113 החזיקה כוננות בצפון. כיוון שלא הייתה התראה, רק 2 צוותים נשארו בבסיס, לקריאה מיידית. מפקד הטייסת היה בכלל בבסיס האם בדרום. אני נמצא פה, בגדול עם המשפחה, סופש האחרון של החופש. אני מתעורר, האמת היא עצמאית, סביב לקראת 6:30, משהו כזה. ואז אני מתחיל לראות שיש שיגורים לעוטף. האמת שבערב הייתי מתוכנן לטוס לחול. אני גם רואה איזשהו דיווח על חדירה של מחבלים לאחד היישובים, וכבר מבין שכנראה לטוס באותו יום אני כנראה יטוס, אבל אולי במקום אחר. אני נמצא ביער בן שמן, עושה קמפינג עם הילדים, מתעורר מרעש של פיצוצים וסירנות, שולח טקסט למפקד טייסת, שואל אותו מה צריך. הוא אומר לי, תגיע הכי מהר שאפשר, שם את הילדים אצל אמא שלי, ונוסע הכי מהר שאני יכול לבסיס. עכשיו רגע, אתה בתקופה שאתה לא מגיע למילואים, נכון? אני כמה חודשים לפני זה לא הגעתי למילואים. אתה מפסיק להתנדב על רקע המחאה. יש ערעור אם להגיע? באותה שנייה לא היה לי אפילו צל ספק של דילמה, כאילו שאני פשוט לוקח כיוון ונוסע. בשעה 6:50 בבוקר 2 הצוותים שתפסו כוננות בבסיס מוקפצים למסוקים. תוך פחות מ10 דקות הם בדרך לעוטף עזה, ואין להם מושג מה באמת קורה על הקרקע. בהזנקה אני מתקשר ואומרים שזה לחדירה בזיקים. אתה תעשה כיוון גזרת עזה. המשימה שלך כרגע היא סיוע לחדירת כלי שיט. זה הגזרה שלנו. במקביל, מפקד הטייסת מזניק צוות טכני שיכין עבורו מסוק שלישי. כל הטייסת מוקפצת. 7:35 מגיע צמד מסוקי הקרב הראשון לעוטף מהצפון. שולחים אותו לבסיס נחל עוז. מכווינים אותי איזה סוג של מטה בקרבת הבסיס. אני רואה הרבה מכוניות על כביש 232 עומדות, וחלקן נדלתות פתוחות. אני מבין שהולך להיות לי פה דילמה, מי זה כוחותינו, מי זה אויב, אם בכלל, ומי זה אזרחים. כל ההחלטה עכשיו עליי. היא עליך. נכון. אין עם מי לדבר. כן, אין עם מי לדבר. אנחנו רואים מלא מחבלים, לא יודעים אם מחבלים, אבל חיילים על טנדרים, לכיוון הרצועה, אז אנחנו אוחזים אותם, לא יודעים רגע. נכנס לביצוע לרכב. אבל מאוד מהר, השליטה אומרת לי שיש אירוע יותר חשוב. חשש לחטיפה של חייל בגזרה הדרומית יותר ברצועה. אני אומר, אוקיי, זה קורה פה משהו אחר. שם זה פעם ראשונה שאני בעצם נתקל בזה שיש פרצות בגדר, יש אנשים שחוצים את הגדר ותמונה סוריאליסטית כאילו מבחינתי. כל מי שחוצה את הגדר, אויב. אין אף כוחות שלנו באזור של הגדר. אין כלום. אין כלום. וזה במרכאות מחופלות, החלום של כל טייס. תהיה מוכן אחרי זה, חצר ביצוע.
אני מגיע באזור 7:50, 7:50, אני פשוט רואה המון מדורות, ירי, תמונה שנראית מסרט מלחמה, ואני מבין שצריך לראות פה ומהר. וכמה שניות אחר כך אני שומע שיש 40 מחבלים מתקרבים למוצב, רואה אותם. איך עושים תיעדוף במצב כזה? אתה מנסה להבין מה הדבר הכי משמעותי, הכי מאיים כרגע, ואתה הולך אליו. בטייסת מתנהל כרגע מרוץ נגד השעון. כולם מוזנקים מהבתים, מי שמוכן ממריא מיד. עין מגיע לבסיס בצפון ב8:30 מהקמפינג. רבע שעה אחר כך הוא באוויר. בדיוק חבר אחד הטובים שלי מהטייסת, אחד ברמון. אומר לי, מלחמה, ירו אלינו, גמרנו בטן, ממריא לעוד סבב. מדבר איתנו מישהו על הקשר שזה הקמן שהיה ברעים. הוא אומר לנו, תקשיבו, יש מחבלים בתוך המוצב. אנחנו מגיעים לשם ובעצם רואים הרבה מאוד אנשים. אנחנו לא מצליחים להבין בשלב הזה שהאנשים האלה זה מחבלים. זה לא נראה לנו הגיוני, כי הם הולכים, נכנסים לתוך מבנים, יוצאים. אני לא יודע מי זה מי. ואומר לנו, חיילים שלנו נצורים בפנים, בתוך הבונקר. כל מי שבחוץ הוא או הרוג או מחבל. רגע, שנייה, שבתאי, כן ביצוע. שבתאי בביצוע, במוצב רואים את האנשים, באותו רגע מתחילים כולם להתפזר ולברוח מתוך המוצב ומהאזור. הוא בורח, לחכה שנייה, עוצר אותנו, הוא בורח. כמה זה סוריאליסטי לראות על בסיס שלנו שבעצם אתה מבין שאין שם כוחותינו יותר, זאת אומרת, הם רק מתחת לקרקע. זה בגדול הזוי. ואז אנחנו רואים בציר שהולך מהמוצב לכיוון הרצועה, אנחנו רואים בעצם את הפרצה של הגדר ורואים המון אנשים, אופנועים. פשוט טיילת. טיילת על הגדר. טיילת של אנשים. תגיד לי שאני יכול לעוף? כמה נקודות חדירה? מלא. מה קורה במקומות שאתה תוקף? זה באמת עוצר? עוצר. אתה רואה פשוט אנשים מפסיקים להגיע. כי הם מבינים שיש מישהו. כי גופות על הקרקע ורכבים עולים באש, וכל מי שמגיע מקבל טיל בראש או פגזים. מסוקי הקרב נועדו כדי לסייע באש לכוחות הקרקע. כל מסוק נושא איתו 6 עד 8 טילים מדויקים ועוד מאות פגזים שהוא יורה מהמקלע הקדמי. אין עוד כלי אווירי שיודע להתחבר, לדבר עם כל כוח בקצה, לראות בחוץ את מה שהוא מדבר עליו עם העיניים. הוא בעצם סוג של טנק מעופף. באותן שעות נוראיות המסוקים הם כלי הסיוע העיקרי לכוחות הבודדים שעל הקרקע. למה? כי זה כמעט בלתי אפשרי להפעיל מטוסי קרב בשטחנו בלי לסכן מאוד את התושבים והלוחמים. לצבא לקח גם זמן להפעיל את הקרב באזור הגבול. והנה עוד משהו שכדאי שתדעו, מספר טייסות המסוקים בצה"ל הלך וירד. המדינה חשבה שהיא כל כך טובה, שיכול להיות שאפשר להסתדר בלי. יש טכנולוגיה ומודיעין כל כך טוב, וכתמ"מים ומטוסי קרב שיודעים לפגוע לזה, שלא צריך. הנה דוגמה לרגע שיכול להתקיים רק עם מסוק שרואה בזמן אמת את השטח. מפקד של יחידה מאולתרת שנלחמת על הקרקע מנסה לכבוש מחדש מוצב, ואין לו מערכת קשר צבאית. לראשונה בחיי, מקבל טלפון דרך הבקר, מבין שזה לוחם ביחידה מיוחדת בצה"ל, ופשוט אנחנו מתחילים לדבר ולבנות שפה משותפת ותמונת מצב דרך הטלפון, בתוך הקוקפיט, ואחר כך גם זה גם עובר לוואטסאפ, כולל מיקום כוחותינו ובכל המקומות, כדי לתזמן עכשיו את הירי. אתה מנהל תקיפה על בסיס שלנו, עם יחידה מיוחדת, שהתקשורת היא בוואטסאפ. זה אירוע שנשמע דמיוני. זה מרגיש לי דמיוני. מה המרחק שאתה יורה מהכוח? 80 מטר, משהו כזה. אבל היו גם מקומות שבהם זה היה פחות. רכב בצורה. באזור השעה 10:30 בבוקר יש כבר 8 מסוקי קרב באוויר. אבל כמות המטרות גדולה הרבה יותר, ואין כמעט מודיעין שיעזור לקבל החלטות גורליות. אז אנחנו מקבלים דיווח, יש מחבלים שנמצאים בכניסה של נחל עוז והם מנסים להיכנס לבפנים, לפוצץ את השער. מפנים את המערכת נשק לכיוון האישור, מזהים דמויות ומבצעים יחסית מהר ירי
באזור, מתוך כוונה להרתיע אותם ולהפחיד. תוך כדי שאנחנו מבצעים את הירי, אנחנו רואים רכב צה"לי, גם רואים אנשים חמושים, נכנסים לרכב, הרכב עוצר, מגיע לכיוון השער, ואז אנחנו שמחים, אנחנו אומרים, אוקיי, בסדר, הנה, יש פה כוח שיטפל בזה, ומפנים אותנו באותו זמן, רואים, יש מחבלים באזור החממות, אנחנו צריכים שתראו שם, אנחנו בעצם הולכים לשם. בדיעבד, אני מבין שזה כנראה לא היו חיילים שלנו, זה כנראה הרכב שהיה צריך לחטוף טיל. 84 חוזר. כשנחתתי מהגיחה השנייה, כל המילואימניקים של הטייסת היו בטייסת. כל מסוק שחוזר מקבל חימוש ומיד ממריא? יוצאים ל-71. תראה, בדרך כלל כשמסוק יוצא למשימה, אז הוא משגר טיל אחד, משגר שניים, יורה קצת פגזים. פה הם חוזרים ריקים. ככל שעוברות השעות יוצאות גם התמונות מהטבח שמתבצע בעוטף. וגם כאן כל אחד מכיר מישהו, לכל איש צוות יש גם משפחה. חשבתי קודם כל על המשפחה שלי שגרה בשדרות. מרימה טלפון לאמא שלי, אומרת, אנחנו סגורים בתוך הבית, יש מחבלים בשכונה ובאזור. אני אומרת לה, תשמרו על עצמכם, ואני מנתקת את הטלפון ומתרכזת במשימות שנתנו לי. אני מרגישה שכאן אני שומרת עליהם הכי טוב שיש. כשאני נוחת אחרי גיחה של כמה שעות, אני מקבל וואטסאפ מאח שלי. הוא אומר שהחבר הכי טוב שלו, הבת שלו הייתה במסיבה. מתחיל להתכתב עם הבת שלו, אומר לה, אהלן, מה קורה? ואז היא עונה לי, הולכים להרוג אותנו. ואני עונה לה, אני טייס אפאצ'י, האבא עדכן אותי. היא עונה לי, אנחנו 5 שעות במיגונית, מחבלים בחוץ, כל החברים שלי מתים. ואני עונה לה, אל תצאי בשום פנים החוצה, תתחבאי כמה שאת יכולה, אנחנו בדרך. היא עונה לי, בבקשה, תצילו אותנו בבקשה. אנחנו במיגונית מתחבות, פוחדות, המון מחבלים וירי. אני חושבת שהבן זוג שלי נהרג, תצילו אותנו. אני עונה לה, אנחנו בדרך, תחזיקו מעמד. היא עונה לי, תגיעו מהר, אין זמן, הכל פה מחבלים. אני עונה לה בדרך, ואז בדיוק המראתי ונתקה השיחה. מה חושבים? תחושה קשה מאוד, אין, של חוסר אונים. של חוסר אונים. יכול להיות שזאת הפעם הראשונה שבטייסת למדו בכלל על המסיבה. תמונת המצב הייתה חלקית מאוד. כשהגיעו לשם כוחות האפאצ'י, כבר לא היה למי לסייע. כשאתה רואה מלמעלה, מה אתה מבין? שחטו פה אנשים. אני מבין ששחטו שם אנשים. אני רואה כמות רכבים מטורפת, שרופים, זה מחזה לא... מניח שלא היה שם גורם שידע להפעיל אש, ואם תקפו בכל המוצבים במקביל, שזה בדיעבד אני מבין, אז אף אחד לא יודע להסתכל ימינה או שמאלה, רגע לראות מה קורה שם. רק בצהריים 2 טייסות האפאצ'י צברו את כל הכוח. אם רק הייתה התראה, דברים היו נראים אחרת. אבל שום דבר ממה שקורה באותן שעות לא היה כתוב בספרים. אף אחד לא דמיין בכלל קריסה כזאת, והטייסים התמודדו עם עוד משהו שלא הכירו. תמיד אנחנו יודעים שבעזה מסוכן, הם יורים. אבל פתאום יורים לך משטחנו, פתאום יורים עליך מלמטה. מישהו נפגע? כן, הם באו מוכנים. הפילו מסוק יסור, ואתה מבין שזה אזור מסוכן. עולה מולי מישהו, אומר לי, אני בטלפון עם משפחה שנמצאת בממד, יש מחבלים בתוך הבית שלה, הם עולים בתוך הממד. כוחות שלנו עוד לא הספיקו להגיע ליישוב הזה. ונגמרו לי שם הטילים כבר, שזה החימוש היותר מדויק. מחליט לראות 30 מטר מהבית הזה תותח. החלטה קשה מאוד. אני יורה כדי שאם הם עכשיו נמצאים, שהם ישמעו את הפיצוצים בתוך הבית, שהם יבינו שהם יודעים שהם שם, ובשאיפה שהם יצאו מהבית הזה. אני אומר לך גם את האמת, עובר לי בראש האם אני יורה על הבית. הם נלחמו באומץ, מסכנים את עצמם כדי לעצור את מחבלי החמאס. והם היו צריכים לקבל החלטות קשות מנשוא. אני באוויר, באחת הגיחות, נאמר כבר שיש חטופים. ואז מה עושים? איך מבצעים ירי על מי שחוזר לכיוון הגבול? זו שאלה טובה, וזו דילמה סופר מורכבת. אני רוצה להיכנס לעוד אחד ישירות. יורים, לא יורים, מה עושים? דילמה. דילמה מאוד קשה. אתה מסתכל בכוונת, אתה רואה מה קורה שם. עוד אחד. אני מרשה לעצמי להגיד שאני כבר מבין איך מטרות מתנהגות. בן חטוף לא ירוץ בתוך קבוצה מיוזמתו בלי שמישהו מחזיק אותו. ואני בוחר מטרות כאלה שאני מעצמי,
הסיכוי שאני יורה פה גם על חטופים הוא נמוך. אבל אין בזה 100%. להגיד לך 100% זה לא... משקולת גדולה על הכתפיים. מטורפת. ביום הראשון למלחמה ירתה טייסת 113 למעלה מ100 טילים ואלפי פגזים. היא השמידה מאות מחבלים. זה לא הספיק בשביל לעצור את הטבח. אבל יחד עם כיתות הכוננות והלוחמים ביישובים, הם היו נקודות קטנות של אור בחשיכה הגדולה של השבת השחורה הזאת. ואי אפשר שלא לחשוב על אוקטובר אחר, זה של 1973. אני חושב שבכיפור ההפתעה הייתה במרחב צבאי, ופה היא במרחב אזרחי. תחושת הכישלון שאתה מרגיש כלפי אזרחים היא לאין שיעור. בסוף בשביל זה אני קם בבוקר, בשביל זה החלטתי להישאר בצבא. לא משנה כמה אפקטיבי היית בשדה הקרב. תחושה קשה. מה מרגישים? תסכול. אתה אומר, כאילו, לא משנה כמה עשינו, זה לא נגמר. אבל אם לא היינו שם, זה היה יכול להיות עוד הרבה יותר גרוע. אני מניח שיקח הרבה זמן להתאושש מהמצב הזה ולהוכיח מה המדינה הזאת שווה. ומה הצבא הזה יודע לעשות. ואני בטוח שננצח. זה עליכם? לגמרי. לגמרי עלינו. אני לקחתי החלטה שאני מדחיק את הכל עכשיו, ואני פותח את האלבום הזה בסוף המלחמה. אז כרגע הוא דחוף באיזה מגירה? אני all in משימה. אפשר? אין ברירה. אחרת אני לא יהיה חד, אני צריך להיות חד. כי זה עוד ארוך. עוד יהיה ארוך.